התבוננות היא משהו אבסולוטי, טוטלי, מוחלט, שאין לו הפך, שאין לו דמה. אז בדבר הזה, כל התכונות טובות באותו מידה, כי בכל מקרה אתה בסוף צריך את כל התכונות. בוא נגיד, ניקח לדוגמה, נגיד שתי תכונות. תן לי דוגמה לתכונות. רוגע וחוסר אונה. רוגע וחוסר אונה. אוקיי. עכשיו, אם אתה מדבר על דברים יחסיים, לדוגמה, לדעת באיזה צבע השולחן. מה זה התבוננות? היכולת לזהות צבעים של דברים. אז עכשיו אתה יכול להתחיל לשחק משחק. אם אני אהיה יותר כעסן או יותר רגוע, האם זה יעזור לי לדעת צבעים של דברים? ואז התשובה שתתקבל תהיה שזה גם וגם. לפעמים כעס יעזור לך, לפעמים כעס ירחיק אותך, לפעמים רוגע יעזור לך, לפעמים כעס, לפעמים רוגע ירחיק אותך. אבל אם אתה תלך על המוחלט, על האבסולוטי, בסופו של דבר, כדי להבין משהו ב-100%, אתה צריך להיות מסוגל להבין אותו גם בשיא אחוז רוגע וגם בשיא אחוז כעס. זאת אומרת, אם אתה תברח מהכעס כדי להבין, אז לא הבנת. זה אולי בעצם הדבר שאפשר לפתח אותו עכשיו, את הרעיון הזה. הרעיון אומר כזה דבר, שהשלמות היא כאשר אתה משתמש בסך כל התכונות שלך ב-100%, או לפחות כששום תכונה שלך, אפילו אם תשתמש בו ב-100%, היא לא שוללת את מה שהגעת אליו. זאת אומרת, אם אתה נגיד מגיע לאושר, שכדי לתחזק אותו, אתה צריך לחשוב בצורה מסוימת, או להתנהל בצורה מסוימת, זה אושר לא, זה לא, לא יותר מדי, זה לא נקרא אושר יציב. להגיע לאושר מוחלט, נגיד שיש דבר כזה, אושר מוחלט, זה בעצם אומר שאתה מגיע למצב תודעתי מסוים, שבו לא משנה איזה תכונה שבך תתעורר, אפילו בעוצמה של 100%, עדיין האושר שלך יישאר. ולכן זה בעצם אומר שהאושר שלך צריך להיות בלתי תלוי בתכונות שלך, ולכן שום תכונה לא יכולה לקדם או להרחיק אותך. אתה הבנת מה אמרתי? שנייה, אני טוב. מה הבנת? מה? סגור חלק. שבשביל להגיע למוחלט, לא, מה הגדרה של המוחלט? לא איך להגיע למוחלט, מה הגדרה של מוחלט? אוקיי, מה הגדרה של מוחלט? הדפינישן של מוחלט זה שהוא בלתי תלוי בתכונות. אוקיי. ולכן אם בצורה כלשהי, יש תכונה כלשהי שמקדמת אליו יותר, אז הוא לא מוחלט. זאת אומרת שמכאן גם אפשר להסיק הפוך. מה להסיק הפוך? שאם אתה רוצה לדעת אם הגעת למוחלט או לא, תבדוק אם זה תלוי בתכונות אופי שלך. אם בדוגמה נגיד הגעת לאיזה הבנה ואתה רוצה לדעת, רגע, אני הגעתי למוחלט, אז קודם כל, אם יש לך ספק, אז לא הגעת למוחלט. אבל דבר שני, אתה יכול לבדוק שלא הגעת למוחלט בעוד דרך. אתה אומר, רגע אחד, ההבנה שהגעתי אליה, אם אני פתאום מתחיל לכעוס, אני עדיין מבין אותו דבר. אם לא, אז לא הגעת למוחלט. אם נגיד אתה אומר, רגע, ואם פתאום אני ארגיש אהבה מאוד גדולה, אני עדיין אתן לי את אותה הבנה. אם פתאום אני אתחיל לשנוא את כל העולם, אני עדיין אבין את אותו דבר, אז אם לא נגד על המוחלט. אתה הבנת את זה? מה אתה מבין? שעצם ההגדרה של המוחלט היא שהיא לא תלויה בשום תכונה מסוימת. לכן אז שום תכונה שלהגיע אליה, אז שום תכונה לא עוזרת או מרחיקה. כי בסופו של דבר זה לא אמור להיות תלוי במשהו. אז השאלה נשאלתי, אז מה השאלה מתבקשת? השאלה מתבקשת אם שום תכונה לא מרחיקה ולא מקרבת אותך למוחלט, או מרחיקה ומקרבת אותך למוחלט באופן שווה, אז באיזה תכונה תשתמש כדי להגיע למוחלט? קודם כל, ברעיון הקודם זה כמו שאני אגיד לך שאתה צריך להגיע לנקודה XY, אז זה משנה לאיזה כיוון תיסע. אבל אם אני אומר לך, תקשיב, אתה צריך לצאת ממרחב המקום והזמן. מה זה משנה לאיזה כיוון תיסע? לא משנה לאיזה כיוון תיסע, אתה צריך לצאת לך במקום הזה, זה לא משנה לאיפה תיסע, אתה בכל מקרה צריך לצאת איכשהו החוצה. עכשיו, אז בעצם השאלה נשאלת תהיה מתבקשת, זה אם שום תכונה לא מרחיקה או מקרבת אותך למוחלט, אז באיזה תכונה תשתמש כדי להגיע למוחלט? ראינו את השאלה? אבל להגיע למוחלט.
עכשיו תכף אתה תגיד לי שגם זה צורה, נכון? כאילו מה זה להגיע למוחלט? היא הגדרה שלו. הוא שאל, הוא רוצה להגיע למוחלט. אבל הוא אמר משהו אחר. הוא אמר, הוא רוצה להגיד עד הסוף. עד הסוף, הוא צריך להיות יותר בשביל להגיע עד הסוף. ומה הוא צריך לעשות כדי להיות אני? זה לא משנה, זה רק החלפת את השאלה שלו. לא, לא, אתה, אי אפשר. הוא יכול להיות אתה? אי אפשר. אני אומר, כאילו, אני אומר, בוא נגמור, מה זה מוחלט? מה זה מוחלט? לא אכפת לי מה זה מוחלט. הוא אומר, רוצה להגיד למוחלט. אני מסביר לו שמצד השכל שלו, ההגדרה של מוחלט זה שהוא לא תלוי בשום דבר. ועכשיו השאלה נשאלת היא, אם זה לא תלוי בשום דבר, אז איך אפשר להתקדם אליו? הוא עכשיו ישאל אותי, אוקיי, אבל הוא רוצה להגיע למוחלט. הוא עכשיו ישאל אותי, צוות אותו שם, ריכוז. הוא עכשיו ישאל אותי שאלה, מה הוא ישאל? הוא יכול לשאול רגע אחד, אם היית אומר לי שכעס מקדם אותי לחשיבה מוחלטת, או רוגע, אז אני מבין, אוקיי, מעכשיו אני יותר רגוע, מעכשיו אני חס יותר. אבל אם אמרת תקשיב, בשביל להגיע למוחלט, זה צריך להיות משהו שלא תלוי לא בכעס ולא ברוגע. אוקיי, אז איך תתקדם למוחלט? אתה אומר, טוב, אז מה אני אעשה? ומה ההפך שלו? אי הבנה. אבל המוחלט לא תלוי בהבנה. כי אם אתה עוד פעם נתקעת עם ההבנה, זה לא מוחלט. ומה אם כן לא תבין? אז מה, איבדנו את המוחלט הזה? אז איזה מוחלט הוא אם הוא תלוי בהבנה? אם בסופו של דבר הגעת למשהו שהוא תלוי במשהו, זה לא מוחלט. אם אתה אומר, אוקיי, הבנתי את המוחלט. מי אמר שזה לא מוחלט? מה ההגדרה של מוחלט? עכשיו, אני מבין. מה, עשיתי לך למקודת? לא, מה? מה זה מוחלט? זה מוחלט שהוא לא תלוי בדבר. אבל אל תגיע. למה זה מוחלט? זאת ההגדרה. מה אתה מוחלט? אני לא יודע להגדיר מוחלט. אוקיי, אז אני יודע להגדיר לך שזה לא תלוי בדבר. אבל יש את ההגדרה אחרת? אני לא יכול להתנגד למה שאתה אומר, אבל אני גם לא יכול להסכים איתך. אוקיי, בוא נניח שההגדרה של מוחלט זה לא יודע. מוחלט שווה לא יודע. אוקיי, האם הבנה מקדמת אותך ללא יודע? לא יודע. יפה, האם אי הבנה מקדמת אותך ללא יודע? לא יודע. יפה, אז איך נתקדם ללא יודע? לא יודע. איך נתקדם למוחלט? יפה, אז עכשיו אני צריך לתת שמה בכל זאת, נכון? אוקיי. אתה מתקדם ללא יחסית. אה? זה כמו שאני אומר לך, אתה צריך לצאת איך, לאיפה אתה מתחיל לנסוע? יש לך תקציב דלק בלתי מוגבל, מהירות בלתי מוגבלת. לאיזה כיוון אתה מתחיל לנוע? אתה צריך לצאת מהקוסמוס, אה? מה חשוב? אבל בשביל מה לנסוע? איך זה יעזור שתיסע? אתה עובדתית עכשיו, לאיפה אתה מתחיל לנסוע? אומרים, נותנים לך... אני רוצה לנסוע. לא, אבל אתה אומר שאתה רוצה לצאת מהקוסמוס, בכל זאת. אתה אומר, אולי לא צריך להגיע למוחלט. אבל בהלכה שאתה רוצה להגיע למוחלט, באיזה דרך יחסית תלך כדי להגיע למוחלט? זה לא יודע, יחסית. אה? יחסית. לא שאתה מחפש אהבה מגדול, אז קודם אהבה יחסית. כן, לא, לא, אבל בהלכה שהוא אומר, אני רוצה להגיע למוחלט נקודה. בלי יחסית. בלי יחסית. הוא אומר, אני מוכן ללכת בדרך יחסית, בתנאי שאני יודע שהיא תוביל אותה למוחלט. אבל אם אני יודע מראש ברמה הלוגית ששום דרך יחסית לא תוביל אותי למוחלט, בשביל מה אני לחפש את היחסי, הרי זה אני רוצה את המוחלט. הוא אומר, אני מוכן ללכת ביחסי, אבל מתנה שאני יודע שזה הוביל אותי לדבר מוחלט. אבל אם אני יודע שלוגית אני לא יכול להגיע למוחלט, אז איך אני, למה אני ללכת ביחסי? אז איך בכל זאת אפשר להתקדר למוחלט? עם איזה תכונה? הבנת את השאלה, מה התשובה? התשובה פשוטה. מה התשובה? התשובה היא... מה אתה צוחק? אני אראה לך, זה רק איזה קוגיה בראש. לא, בסדר, מה התשובה? התשובה פשוטה, כוח רצון. מה קשור כוח רצון? אבל המוחלט, הוא צריך להיות לא תמיד בכוח רצון. הוא צריך להיות שגם אם אין לך רצון, הוא בכל זאת שם. נכון? אתה צריך להגיע למצב שגם אם יהיה לך 0% רצון, בכל זאת תהיה בו. זאת אומרת שבסופו של דבר אתה צריך להשמיד את כל הרצון שלך ולבדוק אם אתה בכל זאת שם. איך אתה מגיע למצב, לא איך אתה בודק אם אתה שם. אתה לא צריך להגיע. מה? אולי אתה לא צריך לעשות שום דבר, אוקיי, אם זה מספק אותך, אז אולי אתה שאלה, נכון. אבל בכל זאת אתה לא צריך להגיע למצב. טוב, בכל מקרה התשובה היא כזאת. למזלך, הטוב או הרע, זה שאלה אחרת, למזלך,
אתה עדיין חושב בחשיבה יחסית, וגם כשאתה מדבר על המוחלט, אתה לא מדבר על המוחלט המוחלט, אתה מדבר על מוחלט שבאופן יחסי הוא מוחלט. מה זאת אומרת? כשאתה אומר אני רוצה להגיע למוחלט, אתה בעצם אומר אני רוצה להתרחק מדברים יחסיים. ובעצם זה אומר שהתכונה שיכולה לקרב אותך למוחלט היא מוחלטות. זאת התכונה. זאת אומרת, כשהוא אומר אני רוצה להתקרב למוחלט, הוא בעצם רוצה להתקרב לצורה מוגדרת שהיא הפוכה מדבר יחסי. אז בעצם זאת נקודת האחיזה שלנו. ומצד ההגדרה מה שאני אומר נכון. אם אתה רוצה להתקרב למוחלט, באיזה דרך תלך, תשובה לא משנה, בתנאי שזה יהיה באופן מוחלט. זאת אומרת, הדרך שלך להתקרב לחשיבה מוחלטת, או להבנה מוחלטת, או לאושר מוחלט, או לסבל מוחלט, או למשהו מוחלט, זה לא משנה מה תעשה, משנה שתעשה את זה באופן מוחלט. ולמה מה שאני אומר זה לא נכון? למה זה נכון? כאילו לכאורה, אבל אם אנחנו מדברים על המוחלט מוחלט, אז איך יכול להיות שאם הולכים אחרי המוחלט, זה מקרב אותך מוחלט יותר מאם תלך אחרי היחסי? תשובה, כי הוא עדיין נמצא בשכל שלו, ובשכל שלו יש הבדל בין יחסי למוחלט, ומצד ההגדרה שלך, אם אתה רוצה להגיע למשהו מוחלט, אתה צריך להיות כמה שיותר החלטי, כמה שיותר מוחלט. אתה מבין את הכוונה? זה לא משנה אם תכעס יותר או תהיה רגוע יותר, זה משנה שאתה צריך להחליט. אם אני כועס, אני מתחיל לכעוס יותר, אם אני רגוע, אני מתחיל להיות רגוע יותר. אם החלטת, וזה לא משנה, ומה עדיף, לכעוס או להיות רגוע, לאהוב או לשנוא, זה לא משנה. אתה לא דרך להחליט, זרוק קוביה מה שיצא. מה שכן משנה, שאם מצא לך בקוביה, מעכשיו אני מתקרב למוחלט על ידי שאני שונא דברים, אתה מתחיל לשנוא דברים כמה שיותר. אם מצא לך בקוביה על ידי שאני אוהב דברים, כמה שיותר. אתה הבנת ברמה הלוגית? ברמה הלוגית, כדי להגיע לדבר אבסולוטי, הדרך להגיע אליו, היא לא משנה באיזה צורה יחסית תלך, משנה שתלך אחרי דברים אבסולוטיים. כאילו אצלך למושג, תראו, אם הוא אומר, אני רוצה להגיע למשהו מוחלט, או לאמת, או למה שזה לא יהיה, זאת אומרת שאצלו יש לזה ערך. נכון? בסדר. כן. אז תצמד לאמת שלך. זאת אומרת, אם עבורך, כשאתה אומר, אני רוצה להגיע להבין אותך באופן מוחלט, המילה מוחלט אומרת לך משהו, תנסה להצמד למוחלט הזה בשאר התחומים. הבנת את זה? מה הבנת? לא באופן מוחלט. מה הבנת? בשביל להגיע למוחלט שההגדרה שלו היא כנראה איך להגיע לדבר מוחלט? בוא נעשה באנלוגיה, נגיד שאני אומר לך לצאת מהמקום, אז באיזה דרך לנסוע? אוקיי, ונגיד שאני אקח את זה לשאלה, נגיד שאומרים לך, אוקיי, משימתך לצאת מהקוסמוס, באיזה דרך לנסוע? תשובה, לא משנה באיזה דרך תיסע, בתנאי שתיסע במהירות אינסופית. אבל זה לא משנה באיזה מהירות תיסע, אבל הפרמטר שלך צריך להיות איפה אני מצליח לטוס הכי מהר, איפה אני מצליח לנוע הכי מהר, זה לא משנה לאיזה כיוון. לכל כיוון שתרצה אתה יכול לנוע, רק בתנאי שזה יהיה בתאוצה אינסופית, ובתאוצה אינסופית אתה יכול לצאת לבד מקום. זה הרעיון. מה שזאת אומרת פרקטית לגביך, שזה לא כל כך משנה מה תעשה, רק אם אתה רוצה בסוף להגיע לזה משהו אבסולוטי, אז תתחיל להיות יותר טוטלי. זאת אומרת, אם משהו ברור לך, תצמד לזה. אם משהו לא ברור לך, תצמד לזה שזה לא ברור לך. אם אתה לא יודע, תצמד לזה שאתה לא יודע. רק תהיה יותר קיצוני, מה שנקרא. מה זאת אומרת תצמד לזה שאתה לא יודע? אם האמת, אחי, אם האמת שאת לא יודעת, אז תגידי, לא יודעת, אל תזגזגי. אם האמת היא שאת יודעת, תגידי יודעת. האמת היא שאת לא יודעת, תגידי לא יודעת. דוגמה. נגיד שלך יש ספק אם לעבוד או לנוח. אם יותר אמיתי לך לעבוד, אז את לא נחה יותר. רק עובדת, כמה שאת יכולה. אם האמת שלך היא לנוח, אז את לא עובדת יותר, את רק נחה. ואם האמת שלך שאת לא יודעת, אז את אומרת לא יודעת, מה שיצא יצא, את לא מתחילה רגע, אבל לא, אולי, לא יודעת, תשאבי ללא יודעת. מה זאת אומרת, לא יודעת את זה?
שבתוכך שעוברת לך מחשבה מה אני מעדיפה, אז יש שלוש אפשרות, או שאת יודעת, שאת רוצה לעבוד, או שאת רוצה לנוח, או שאת לא יודעת, נכון? כן. תבדקי מה יותר אמיתי לך, שאת יודעת שאת רוצה לעבוד, שאת יודעת שאת רוצה לנוח, או שאת לא יודעת. אם הכי אמיתי בסוף זה לא יודעת, אז כל פעם שקופץ לך, אני רוצה לעבוד או לנוח, לא יודעת. לעבוד או לנוח, לא יודעת. לא פתאום לקפוץ לי ל... ואני תראי ששני הצדדים... לא. כי רב האדם עושה אומר, תראה, יותר אם אני לא יודע, טוב, אבל היום אין לי כוח ללא יודע, אז בוא נגיד שאני יודע. סליחה? אמרנו לא יודע, תשאר אבל לא יודע. אי אפשר פתאום לקפוץ לא יודע. אם החלטת שאת לא יודעת, מה עדיף? נגיד, עכשיו תגעת ל-50-50, לא יודעת. ופתאום את מתחילה לעבוד, ואת אומרת לעצמך, רגע, אולי אני צריכה לנוח? אז אל תגידי, לא, אני כן צריכה לעבוד, תשארי ולא יודעת. תגידי, נכון? לא יודעת אבל. תצמדי, אם האידיאל שלך, האמת שלך היא שאת לא יודעת, אל תעביר את זה פתאום ל, לא, אני יודעת שאני צריכה לעבוד, או אני יודעת שאני צריכה לנוח, או... מה יותר אמיתי לך? שאת יודעת שאת צריכה לעבוד? לא משנה מה קורה, תצמדי לזה. את יודעת שאת צריכה לנוח? לא משנה מה קורה, תצמדי לזה. המחשבה הזאת, תחזיקי את המחשבה הזאת. אני פשוט לא, אני מבינה, אוקיי, נגיד יודעת, זה כמו, לא יודעת, אבל זה מחשבה, תקשיבי, נגיד, אני אתן לך דוגמה, נגיד שזה משקולת, עכשיו התרגיל זה להחזיק את המשקולת כמה שיותר זמן, אוקיי? עכשיו יש לך בראש מחשבות, יש לך מחשבה שאומרת אני רוצה לעבוד, יש לך מחשבה שאומרת אני רוצה לנוח, יש לך מחשבה שאומרת אני לא יודעת מה אני רוצה. עכשיו התרגיל שלך זה לבדוק מה אני חושבת שיותר אמיתי, ולהחזיק את המחשבה הזאת כמה שיותר זמן ולא להרפות ממנה. מה את חושבת שאתה לא אמיתי? רוצה לעבוד? אז לא משנה מה קורה, את לא מחליפה לי פתאום ל, לא, אני בכלל רוצה לנוח. ואין לא רוצה לנוח. שערי לה לעבוד. ולהפך. אני לא יודעת. אני לא יודעת. לא יודעת, יפה. יפה, אוקיי. כמה זאת אומרת אם אני לא יודעת הזאת? עד שתחשבי שיש משהו שיותר אמיתי ממנו. לא שתחליפי את הלא יודעת הזה במחשבה אחרת בגלל נוחות. יש בן אדם שאת אומרת לעצמך, אוקיי, אני לא יודעת מה אני רוצה. לא יודעת. אוקיי, עכשיו נגיד לדוגמה, היא תלך לעבוד. עכשיו נגיד, לא. עכשיו נגיד, לא. עכשיו נגיד, היא תלך לעבוד, ואז יהיה לה רע מזה שהיא עובדת, אז היא תגיד לעצמה, לא, אני חושבת שאני צריכה לעבוד. לא נכון, אמר שאת לא יודעת, תשארי בלא יודעת הזה. מה, פתאום בגלל שלא נוח לך כי את עובדת, אז את עוזבת את האמת שאת לא יודעת? אם החלטת שאת לא יודעת אם את מעדיפה לעבוד או לנוח, אז אל תחליפי את המחשבה הזאת לי, אני רוצה לעבוד כי את עובדת, כי אנחנו יותר נוח עם זה. מה האמת? תצמדי לאמת. ותקווה, זה כמו להחזיק את האמת שלך כמה שיותר. מה מחויב יותר עבורך? שאני רוצה לעבוד? שאני רוצה לנוח או שאני לא יודעת? תצמדי למה שמחויב עבורך. אם מחויב עבורך שאת לא יודעת, תצמדי ללא יודעת. אז אל תחליפי אותו פתאום למחשבה אחרת. הבנת הכוונה? הבנתי מה אתה אומר, שאת לא...